סגן השר איוב קרא, דיברתם בהתחלה שהאימאמים בני העדה הדרוזית יעברו להיות עובדי מדינה או שיקבלו שכר מהמדינה, סוף סוף זה מתממש. כן, אני לשמחתי עמדתי במילתי מלפני חודש בוועדת הכספים, כשאנשים מונופוליסטים או פופוליסטים ניסו להיכנס להישג האדיר הזה שאני הבאתי לטובת אנשי הדת. 65 אנשי דת יקלטו בשירות המדינה, ואני אמרתי בתחילת מרץ, ואני שמח שהממשלה גיבתה את הפעולה הזאת, ואני שמח שכולם הצטרפו למהלך החשוב הזה. ניהלתי מאבק שנים רבות למענם, למען השוויון עם שאר העדות, ו-62 שנה איש לא חשב שצריך לעשות את זה. אנשים היו בממשלה, אנשים היו סגני שרים, אנשים היו שרים, אף אחד לא חשב על זה, ובעצם היה פה מצב שהדרוזים בבסיסם, שזה הדת, לא היו בשוויון עם עדות אחרות, ולצערי הרב איש לא קם וקם ואפילו הרים כל זעקה. ואני התחננתי לחברי כנסת שלא הייתי בכנסת, והתחננתי לאנשים שאיך הם יכולים לישון בבית ולדעת שאנשי דת לא בשוויון עם עדות אחרות. ואני שמח שאנחנו מגשימים את זה, ואני מודה לכל מי שסייע בעניין הזה. אבל הכי חשוב בעצם שאנחנו היום מתחילים את קליטתם, באים ממשרד הפנים, מנציבות שירות המדינה, מהממשלה, לנביא אל-חדר, ויחד עם השכים יתכנסו שם, והם יביאו את הבשורה הטובה המיוחלת ללה שאנחנו כל כך צמאים לה, כדי לתת גושפנקה לעצמאות של האימאם, של המאדון, של הרב, תקרא לו מה שאתה רוצה, ובזה מתחיל דרך חדשה. אני מקווה שהדרוזים גם ידעו לשמור על הדת, שבתקופה האחרונה אנחנו רואים שיש או בזילה לכיוונים לא שייכים לדת, וגם בנושא הארד. הארד והדת הם מקודשים לנו. לצערי הרב אנחנו רואים את הדרוזים מתעסקים רק עם האדמה, ועוזבים את שני הדברים המקודשים שיותר מקודשים, וזה נובע מכך שבעצם בארד יש למי לשפוך את הכיתור, יש למי לצעוק עליו, התקשורת מתעסקת עם זה, וזה נוח. אני הייתי קורא לאנשי או ועד האדמה עכשיו לעשות גם למען הארד והדת, למען הארד והדת, כי הגיע הזמן גם שם לעשות סדר. אבל אם חשוב לכם העידה, אז בואו, עשיתם מספיק למען האדמה, תודה רבה, נראה אתכם עכשיו עושים למען עוד שני דברים חשובים. אנחנו נמשיך לעשות כמו שעשינו עם האימאמים, מה שקשור למדינה, אנחנו נעשה מלחמת עולם, כדי שנהיה בשוויון בכל דבר, ואנחנו נמשיך לעשות. יש לנו בדרך עוד למינוי 3 קדים בסוף החודש, ואחרי הרבה מאוד שנים שאיש לא טרח להשלים את התקן של בית הדין הדרוזי, היה לנו זכות גדולה, שר המשפטים נענה לבקשתי, ואני שמח שאנחנו גם נמנה בעניין הזה 3 קדים. אנחנו גם הולכים למנות מנכ"ל לבית הדין של הדרוזים אחרי הרבה זמן, וכל זה נובע מהצרכים. אנחנו קודם כל חשוב לנו העדה, כל אלה שמקטלגים, כל אלה שזורקים רפש, אנחנו לא מצפים לשום דבר, זה לא פוליטיקה כאן. בהתחלת דרכך שהתחלת לפעול בקשר למשכורת של האימאמים, אנחנו ראינו את האימאם שייח נזי כיוף, בכמה מילים הוא הוביל את המאבק הזה ודחף אותו. היו עוד כאלה כמו שייח נזי? כן, היה שייח בוחסן כמאל שליווה אותי מהרגע הראשון, שייח אל-חרבאווי שליווה אותי מהיום הראשון, ועוד עשרות אימאמים שהיה חשוב להם ההתקדמות בסוגיה הזאת, שהיא בעצם מקרינה שוויון. כי בלי להתחיל בשוויון בדת, איך נגיע
לשוויון החברתי. ואני שמח ואני מודה לכתם שכי שהאמינו בדרכי, כי בהתחלה היה עליהם עליי, הם לא רצו לשמוע, הם לא האמינו גם שזה יקרה. ואני שמח שבסופו של דבר גם השייך טריף גיבה אותי, וגם שאר החברים גיבו אותי, אבל היה לא קל לעבור את כל המשוכה הזאת שמלאה מוקשים, ובכל זאת התגברנו עליה, וגם לא פגענו במועצה הדתית. המועצה הדתית תמשיך לקבל את אותו תקציב, אנחנו לא פגענו בה, לא הסכמנו לפגוע בה. המועצה הדתית מקבלת את התקציב שלה למרות שהאימאמים עוברים להיות בשירות המדינה. אני בהזדמנות הזאת מודה לנאדר חסם, לראש אגף עידות, לשייח מופח טריף, ולכל מישהי, להש מחסן, לכל מיני אנשים שהיו לידי מבחינת ההיררכיה הממשלתית ושסייעו לי ושהגענו ליום הזה. עכשיו הם יקבלו משכורת, אז מה הם יעשו בדיוק? הכיוון הוא לדעתי אחרי יהיה תוכנית לכל רב, לכל אימאם, לכל מאדון, לכל אחד כזה יצטרך פעם בשבוע להופיע בבית ספר תיכון ולהטיף בנושאים שקשורים לדת, נגד אלימות, נגד דברים שליליים בחברה שלנו. זה א' ב' של העבודה. מעבר לזה, הוא גם יהיה לו תוכנית בתוך החברה לשבת עם צעירים, להסביר על המורשת הדרוזית, להסביר על הדת הדרוזית מה שאפשר להסביר. אלה דברים א' ב'. יש נתק מוחלט בעידה הדרוזית בין הדתיים לבין החילוניים, לא כמו דתות אחרות, יש מסורתיים, יש חרדים, יש ליברלים, יש כל מיני זרמים. אצלנו יש שני זרמים, חילונים שזה 90% ואולי 10% דתיים, ויש נתק מוחלט, אף אחד לא יודע כלום. ואני מקווה לחזק את השורשים הדתיים שלנו בפן החיובי ולא השלילי. עכשיו זה 100% שמקבלים כל האימאמים וכל הכפרים, או שחלק רק וחלק לא? כל האימאמים שהם מתחת לגיל 67 יכולים בהחלט להירשם מחר ובעצם להיות חלק מעובדי המדינה. מחר אם צריכים להביא איתם את כל המסמכים החשובים, לרבות תעודת יושר, לחתום על מסמכים של נציבות שירות המדינה, ואין לי ספק שבכך אנחנו קולטים בעצם 65 אימאמים, למרות שהתקנים עומדים על 45 אימאמים. אז הצרכים משתנים, כי עין אל-אסד יישוב קטן, אז היא מגיעה לו פחות. דלת אל-כרמל יישוב גדול, צריך לחלק את זה בהתאם למפתח של 2,500 איש לאימאם אחד, והמשמעות היא שבעצם לפי זה מתחלק כל ה-45 ל-65 משרות. כאילו, מה הם אומרים על המהלך הזה, האימאמי? תראה, זה היסטוריה מבחינתם. איש לא האמין אגב. אני יכול לומר לך שעד גם כל הזמן בחשו כדי שזה לא יהיה, כי אצלנו בניגוד לכל המקומות, במקום להתגאות בעשייה, הם מחפשים איך אתה נופל, איך אתה לא מצליח. זה בניגוד לכל עידה אחרת שמפרגנת שמישהו עושה משהו. אז פה הפוך, אם אתה עושה טוב זה מנקר את העיניים לאחר, הוא הופך אותו מתוסכל כי הצלחת. ואני לא כזה בכל אופן, אני מעולם לא קיניתי במישהו, מעולם לא דיברתי רע אל מישהו. אני מסתכל בראייה ממלכתית איך התדמית של העדה שלי נראית טוב במדינת ישראל, לא בסוריה. נכון, אני מקלקל להרבה אנשים תוכניות ערביסטיות, מה לעשות? זה אמונה, יש עליה להתווכח. כי אני רואה את האינטרסים של הדרוזים בתוך מדינת ישראל. אין לנו אינטרס לא באום אל-פחם ולא בסוריה. ולכן האינטרסים של כל מי שעינו בראשו, מי שמבין עניין, הוא עם מדינת ישראל. וזה הדבר היחידי שאני יוצר בו מחלוקת. אבל על העניין הדרוזי אין ויכוח, אין קונפליקט. מה שחשוב לדרוזים, אני הולך ברש גלי, התמודדתי עם ראשי ממשלות שהיה צורך, הלכתי בקונפליקטים עם המפלגה שלי שהיה צורך, ולא כל מי שמצליח הוא ממסד, כמו שהם מסבירים. ומי שנכשל הוא פטריוט. לא, העדה האינטליגנטית יודעת להבדיל
מישהו אחר היה מצליח עליי, היה לא רק עושה מה שאני עושה, עוד פי מאה. אבל מה לעשות? כל אחד וחוכמתו מצליח במדינה הזו. ואצלנו לצערי הרב, כשמצליחים, מנסים להכשיל אותם, להפיל אותם. כי לא יכולים לראות מצליחנים. הם רוצים שכולם באותו סטטוס, באותו גובה העיניים. אני לא יותר חשוב מכל אחד כאן. ההבדל ביני לבין האחרים, שאני יכול להשפיע במדינה. כן, אבל היו בתא גם במשפחה גדולה מאוד, גם בדלת כרמל וגם בכפרים אחרים. אתה לא מוגדר כמשפחה קטנה. אני מוגדר משפחה גדולה בגלל האוהדים שלי, לא בגלל הפורמליות בשם של המשפחה שלי. אני רואה בדלית אל-כרמל כולה, זה הבית שלי. להוציא את כותם חריגים אולי שלא קוראים תיגר על ההצלחה שלי מכל מיני סיבות פוליטיות לא ענייניות, אבל אני רואה בדליה זה הבית שלי עם אוספיה, זה בית שלי. ואני רואה בעידה את החמולה שלי, כי אני מתמודד במדינת ישראל. גם הבית שלי וגם החמולה שלי לא יכולים להכניס אותי לכנסת, צריך להבין את זה. ולכן אני צריך את כל מדינת ישראל כדי להיכנס לכנסת. הערבים לא מכניסים מישהו לכנסת, ונשאר לי להתמודד בכל הארץ הזאת כדי להצליח להיות בעמדה. לא חשוב מה אני מדבר, העיקר מה אני עושה. לדבר זה פוליטיקה, לעשות זה מפה. ולכן הציבור הגיע הזמן שידע, אין דבר יותר חשוב לי מהחמולה שלי שזה הדרוזי. סגן השר איוב קרא, אני מאוד מודה לך. תודה גם לכם.